לאלו מביניכם שתוהים כיצד אנחנו יוצרים את הלשונית שנקראת הוראה מקוונת או לשונית מסוג אחר, מסוג הכרזות, הפעולה היא פשוטה, אנחנו נמצאים בדף הבית של אתר כיתה ג'2, ליתר ביטחון אני אלחץ על הכותרת כדי לוודא שאני אכן בתוך דף הבית. אני אלחץ על צור דף בפינה השמאלית עליונה, קליק אחד. נבחר דף מסוג הכרזות, לא לשכוח ללחוץ על זה, נלחץ בשדה של השם ונכתוב פה הוראה מקוונת, או בדוגמה שלנו מבדקים. נמקם דף תחת דף הבית ונלחץ על צור דף. נקליד את השם באנגלית של הדף שיצרנו, למשל טסט, ושמור, ונלחץ על צור דף בפעם השנייה. יצרנו דף שנקרא מבדקים, אבל שימו לב שהוא לא נמצא למעלה. אני אלחץ על פעולות נוספות ונהל אתר. נלחץ על פריסת האתר בצד ימין. ושימו לב שמופיע לנו כאן סרגל ניווט אופקי, אנחנו נערוך אותו. ונוסיף אליו דף על ידי לחיצה על הוסף דף. נחפש את הדף שיצרנו שנקרא מבדקים, ומתחת לדף הבית, אני מזכיר לכם, מבדקים, אישור, ושוב אישור, ונשמור את השינויים שביצענו, שמור שינויים, ונחזור לאתר על ידי חזור לאתר. שימו לב שלשונית מבדקים מופיעה עכשיו בפינה השמאלית עליונה, ומכאן אתם כבר יודעים שנלחץ על מבדקים, נוסיף את ההודעה ונצרף אליה את המבדק שיצרנו.